מסכת פסחים דף סמך ה', אנחנו מתחילים בשורה השלישית מלמעלה. כזכור למדנו בדברי המשנה שבזמן שעם ישראל באים להקריב את פסחיהם יום י"ד בניסן ערב חג הפסח, מתחלקים הם לשלוש כתות. כפי שנאמר בפסוק, קהל עדיו וישראל, למדנו שיש להם להיחלק לשלוש כתות ולהקריב כך את פסחיהם. כת ראשונה נכנסת, מקריבים את פסחיהם, יוצאים, נכנסת כת שנייה, יוצאים לאחר הקרבת הפסח ונכנסת הכת השלישית. מביאה הגמרא ברייתא שעוסקת בעניינה של הכת השלישית. אומרת הגמרא תנא, היא נקראת כת עצלנית. בני הכת השלישית נקראים עצלנים. למה? היה להם לבוא מוקדם יותר ולהיכנס עם בני הכת הראשונה או בני הכת השנייה. למה הם באו כבני הכת השלישית? בהכרח שהם עצלנים. שואלת הגמרא, ועלו סגי דלאו אחי, מה יהווה לאו למבד? וכי לא מספיק שהם יבואו כבני הכת השלישית? מה היה להם לעשות? הרי בסופו של דבר התורה ציוותה שיחלקו עם ישראל לשלוש כתות. אי אפשר שלא תהיה כת שלישית. מוכרחים להגיע חלק מעם ישראל ולהקריב את פסחיהם ולהיכנס לעזרה כבני הכת השלישית. אז מה הם חטאו? למה הם נקראים עצלנים? גם אילו הם היו מגיעים יחד עם בני הכת הראשונה והיו ניצבים כך בהר הבית, היו נכנסים חלק שהיו נמנים על בני הכת הראשונה והיו סוגרים את הדלתות באדם ולא היו מכניסים אותם, כך גם שהיו נמצאים עם בני הכת השנייה עד שהשאירום לבני הכת השלישית. אז מדוע אתה קורא להם עצלנים? עונה הגמרא ואומרת, אפילו אחי, איבל ולזרוזה נפשיו. נכון, שאי אפשר ללא שלוש כתות. בין כך ובין כך, לא משנה כמה עם ישראל היו מתאספים שהיו מחלקים אותם שלוש כתות. אבל היה להם לזרז את עצמם ולהידחק ולהיכנס כבני הכת הראשונה או השנייה. למה הם נשארו עומדים שעננים עד שישאירו אותם לכת השלישית? בהכרח שמדובר, בני הכת השלישית זה אלו העצלנים, אלו שיקרו את המצווה, זריזים מקדימים למצוות, הם הגיעו ודחקו ונכנסו כבני הכת הראשונה עד שנעלו את הדלתות, וכמו כן כבני הכת השנייה, מי שנשאר בחוץ או שהגיע מאוחר יותר, הוא נמנה על בני הכת השלישית. הוא מביא הגמרא כמשל ברייתא כדתניא. כך כתוב הברייתא, רבי אומר, אי אפשר לעולם בלא בסם ובלא בורסי. ידוע בעולם ישנם שלל מקצועות שמתעסקים בהם בני האדם לצורך קיום העולם. ישנם מקצועות נעימים יותר וישנם מקצועות נעימים פחות. לדוגמה, ישנם אנשים שמתעסקים כרוכלים, וגם ברוכלים יש מספר מקצועות שנעימים יותר, ישנם כאלה שנעימים פחות, יש כאלה שמתעסקים בעבודה משרדית, נעימה יותר, וכמו כן ישנם כאלה שהם קורא פחם, זבלנים וכדומה, אבל כולם העולם נצרך להם. ובכל אופן, אשרי מי שאומנותו בסם, אוי לו למי שאומנותו בורסי. מביא כאן רבי כדוגמה את עניין הבסם והבורסי. בסם זהו אדם שמוכר בסמים. העולם צריך אותו, צריכים שיהיה להם בסמים. אז זו עבודה נעימה יותר, וישנם כאלה שמתעסקים כבורסים. אנשים שמתעסקים בבורסקי, בעיבוד אורות. עבודה נעימה פחות, מדיפה ריח רע. אשרי מי שאומנותו בסם, שבחר וכך הזדמן לו, שהוא מתעסק באומנותו כבסם, שזה דבר שמדיף ריח טוב, בזמן עבודתו הוא לא צריך לסתום את האף, האדם הזה לא סובל יתר על המידה, כמו כן בני ביתו לא סובלים כשהוא חוזר לביתו, ואוי לו למי שאומנותו בורסי, למרות שצריכים העולם אורות מעובדים, אבל הוא מתעסק במקצוע שמדיף ריח רע, ולכן, אוי לא למי שמתעסק בכך. אז כך, כמשל, אמרנו זאת כלפי הכת הראשונה, שנייה ושלישית. אמנם צריך שיהיה שם שלוש כתות, אבל כשאני רואה ואני מסתכל אלו בני אדם מתחלקים בין הכתות, אני יכול להגדיר אותם. למה אתם נמצאים בכת השלישית? מחמת שבאתם מאוחר יותר, מחמת שלא נדחקתם. לכן, אתם נחשבים כעצלנים לעומת בני הכת הראשונה, בני הכת השנייה. נכון, צריך את שלושתכם, אבל עדיין, לא היינו צריכים דווקא אתכם, שאתם המנויים כעת על בני הכת השלישית, להיות דווקא שם. יכלתם להיות בכת הראשונה, יכלתם להיות בכת השנייה, יכלתם להתעסק, כמשל, במקצוע הבסם. למה אתם מתעסקים במקצוע הבורסי שמדיף ריח רע? אומרת הגמרא, ואי אפשר לעולם בלא זכרים ובלא נקבות. אשרי מי שבניו זכרים, או למי שבניו נקבות. מעין זה אומרת הברייתא. גם העולם חייב להתקיים מאיזון של זכרים ונקבות. אז מוכרח שיוולדו לבני האדם גם זכרים וגם נקבות. אלא שאשרי מי שבניו זכרים שנולדים לו בנים, ואוי למי שבניו נקבות. לדאוג לבת שהיא תלך בדרכי הצניעות ולאחר מכן לחתן אותה וכולי, זה יותר קשה מאשר לדאוג לבן שהוא יותר מסתדר בעצמו, זה על פי הפשט. אבל מחמת שכתוב פה בניו נקבות, אוי לו למי שבניו נקבות, מלשון בניו,
זאת אומרת שאנחנו מדברים כאן, כך אומר המאירי, בכל המאמרה הזאת מדברת לגבי בנים. ישנם בנים שמתנהגים כזכרים, שיש להם את הטבעים של זכר, ומושלמים יותר מבחינת היותם כך, וישנם כאלו שמתנהגים כנקבות, דהיינו שהם לא מושלמים כמו שזכר אמור להיות, בכדי לעבוד את עבודת השם, אז אוי לו למי שבניו נקבות. למדנו בדברי המשנה שכמעשהו, כמעשה הקרבת קורבן הפסח בחול, כך מעשהו בשבת. אלא שהיו הכהנים פוקקים את העזרה וממלאים אותה במים ושוטפים את העזרה מן הדם, וזה היה שלא ברצון חכמים. אומרת לגמרא שלא ברצון מן. למה הם עשו זאת שלא ברצון חכמים? זאת אומרת, מי הוא זה שאמר שאסור לעשות זאת במקדש? להדיח את העזרה. כפי שאנחנו מיד נראה, יש בעיה להשפריץ מים, וכמו כן לטטות, להדיח, זה נקרא מכבד מרבז, כפי שמיד נראה, אלו דברים שאסורים להיעשות במדינה בשבת סתם כך. אלא שבמקדש מותר. אם אנחנו אומרים שמדובר באיסור דאורייתא במדינה, אז אני מבין למה גם במקדש יהיה אסור לעשות זאת. זה לא עיסוק לצורך הקרבת הזבח וכדומה, כבר עבר מצוותו, אבל זה שיהיה אסור. אבל אם אנחנו נאמר שבמדינה היה מותר לעשות, למה? כי זה עניין רק מדרבנן, במקדש, אין שבות במקדש, ממילא יהיה מותר לעשות זאת. זה מה שאומרת לגמרא שלא ברצון מן. לפי מי זה לא ברצונו? זאת אומרת, מי הוא זה שאומר שאסור להדיח במקדש? אמר רב חיסדא שלא ברצון רבי אליעזר. למה? דאי רבנן, האמרי שבותו ואין שבות במקדש. אליבא דרבי אליעזר, מדובר כאן באיסור דאורייתא. ולכן גם הדבר הזה יהיה אסור. אז זה לא ברצון רבי אליעזר, אבל רבנן סוברים שאין בעיה. מחמת שמדובר בשבות, בענייני דרבנן, ולכן אסרו זאת. על כן, במקדש מותר משום שאין שבות במקדש. מהי? מברת לגמרא איפה ראינו שהם חלקו? נתניה, מביאה גמרא ברייתא, ובמסכת שבת. אחד החולב והמחבץ והמגבן כגרוגרות. אנחנו פה מדברים לעניין מלאכות האסורות לעשות בשבת. אדם שחולב בהמה, להוציא מנה את החלב, הוא עובר על מפרק תולדת דדש מדאורייתא, והמחבץ, בזמן כאשר יוצרים את הגבינה, יש צורך לשים שם איזשהו דבר המכיל אנזים הנקרא רנט. דהיינו, מניחים אותו בתוך החלב, ואט אט משים אותו מעט זמן, וכך הוא מאחה את חלקיקי החלב שם, ועושה אותם כמעין גושי גבינה. זה נקרא מלאכת המחבץ. לאחר מכן לוקחים את הכל ומקבצים אותם יחד לכדי גוש אחד. אז אומרת כאן הברייתא, שהמחבץ, מי שיוצר ושם שם את אותה אנזים, לפעמים מביאים את האנזים הזה משרף של עצים, לעתים מביאים אותו מקיבה של בהמה, זה כידוע, ומניחים אותו שמה, זה מלאכת המחבץ, שהוא גורם כאן לדברים להתגבש, ולמעשה יש כאן בעיה של בורר, תולדה של בורר. והמגבן, זה האדם שמאחה את כלל החלקיקים של הגבינה לכדי גוש אחד של גבינה, יש כאן בעיה של בונה. כגרוגרות, מחמת שמדובר כאן בענייני מזון, במזון האיסור של האדם חל רק כאשר הוא עושה אותו בשיעור של כגרוגרת, כפי שלמדנו מסכת שבת. המכבד והמרבץ והרודה חלות דבש, אדם שמכבד זה אדם שמטטה את הבית, בזמנם היה הקרקע שהיא אפר, אז כשהוא מכבד, כשהוא מטטה, אז הוא מביא לידי השוואת גומות, כשהוא משווה גומות, יש פה בעיה בתוך הבית כמלאכת בונה. והמרבץ, אדם שמשפריץ מים, בביתו, גם אז יש כאן בעיה של עניין של בונה, כי בסופו של דבר מה שהוא עושה הוא כשהוא מזלף את המים, גם כן הוא יביא לידי השוואת גומות, והרודה חלות דבש, אדם שלוקח חלות דבש ומוציא מהם את הדבש, גם אותו אדם מתחייב בכך, מחמת שאותו אדם הוא למעשה מפריד. אנחנו עכשיו מדברים על איבא דשיטתו של רבי אליעזר. רבי אליעזר סובר שכל אלו הדברים גם כן מדאורייתא, אז מחמת שיש לנו פסוק שכתוב בו, ויתבול אותה ביערת הדבש. ויערת הדבש, יערה, זה מלשון יער. דהיינו שאנחנו קוראים לחלות דבש, כן, דבר המחובר לקרקע. זה לבד רבי אליעזר, מדובר כמעין מלאכת קוצר, תולדה של קוצר, שהוא לוקח ורודה את חלות הדבש. אז כל אלו בשוגג בשבת חייב חטאת, הזיד ביום טוב לוקה את הארבעים. יכולנו גם לומר, הכל במזיד. במזיד בשבת, בעדים והתראה חייב סקילה, לא עדים והתראה חייב קרת, ובמזיד ביום טוב לא כן ארבעים, אבל נקטנו בשוגג בשבת חייב חטאת, כי בשגגה של השבת, בדרך כלל זה מה שבני אדם עושים בשגגה ולא במזיד, אז לכן כך נקטנו לגבי שבת, ולגבי יום טוב, החמת שבשגגה של יום טוב, אז אין כאן איזשהו חיוב, אז לכן נקטנו שם את עניין המזיד. ביום טוב לוקה את הארבעים, דהיינו ארבעים, חסר אחת, 39 מלכות,
אלו הם דברי רבי אליעזר. וחכמים אומרים, אחד זה ואחד זה, דהיינו מדברים לגבי המכבד והמרבץ, הרוד לך לבש, אינו אלא משום שבות. אלו אינם אסורים מדאורייתא. דהיינו שהם מסכים איתו לעניין החולה והמכבץ המגבן, צודק דאורייתא. אבל לעניין המכבד המרבץ, הרוד לך לבש, אלו הם אינם אלא משום שבות. דהיינו שזה רק איסור דרבנן. שמה יבוא להשוות גומות, התוספות כאן, הוא מביא כאן יותר, מבאר את המחלוקת שלהם ואומר, שלמעשה, עליבא לשיטתו של רבי אליעזר, צריך לומר שסתם מכבד ומרבץ, מתכוון להשוות גומות, אף על פי שאין צריך להשוות גומות, מחייב. לרבי יהודה, למה? הועיל והשווה גומות לבסוף. מחמת, עליבא לרבי אליעזר, מחמת שהוא סובר כשיטתו של רבי יהודה, שמלאכה שאינו מתכוון חייב בה, ופה אומר רבי אליעזר עוד יותר, בדבר שהוא מתכוון, למרות שהוא לא רוצה בכך, אבל הוא מתכוון להשווה גומות, כי זה מה שקורה בסופו של דבר, פסיק רי שככה שיטתו כך הוא מבין, ולכן הדין הוא שהוא התחייב משום השוות גומות מדאורייתא, ורבנן סברי לא, דהן מתכוון אלא לכבד ולרבץ באלמה ולייקה אל השבות. רבנן הולכים כשיטתו של רבי שמעון, ומחמת שהוא מלאכה שאינו מתכוון, מלאכה שאינו מתכוון, הוא יהיה פטור עליה. ופה אין פסיק רישה, ולכן הוא יהיה פטור. אבל תוספות שואל, תימא לרי, היכי מתוקמה מתניתין כרבי אליעזר, והה, בעזרה שהיה לה רצפת אבנים, לא שייך בה שבועי גומות. אתה רוצה עכשיו להעמיד את המשנה שלנו, שלא ברצון חכמים כרבי אליעזר, שרבי אליעזר סובר שבמקדש אסור לעשות זאת. למה? כי מדאורייתא. למה? הרי במדינה למה אסור? על רצפת אפר. רצפת אפר יש כאן עניין של שבועי גומות, אתה צודק? נניח, אתה צודק, דאורייתא. אבל במקדש אין כלל רצפת אפר, הכל שם זה שיש. אם שיש, אז אין כאן שבועי גומות, אין שבועי גומות, אין איסור דאורייתא, אין איסור דאורייתא, חזרת לאיסור דרבנן, שמה תבוא ותעשה במקדש, דרבנן תתיר, אין שבועי במקדש, אז איך אתה מאמין זה כרבי אלעזר? אז פה אומר, אפילו לכתחיל השארי. כדאמר בשילי המצניע, המי מרשרה זילתה, זילחה דמחוזה, דהיינו במחוזה, כפי שמבואר שם בגמרא בשבת, הייתה עיר שכולה מרוצפת. מחמת שהיא כולה מרוצפת, אז מותר, הוא התיר להם לרבץ, דהיינו להשפריץ שמיים, מחמת שכולה מרוצפת, אין לנו חשש שמא יבואו לידי אותה המלאכה. אז אם כן, בוודאי שבמקדש שלך להתיר את זה. אם התירו את זה גם במדינה, בוודאי שבמקדש להתיר. אני אקרא רק את התירוץ של רי, אומר רי, בעזרה בין רובד לרובד היו גומות. מחמת שבעזרה בין האבנים היה שם אפר, ואת האפר הזה הוא משווה, ולכן הדבר הזה אסור. יש כאן עוד תירוץ, בכל אופן, כך מיישב תוספות בעניין הזה, ולכן בעזרה, גם אני בדרבי אליעזר, אני בדרבי אליעזר, גם בעזרה יהיה כאן איסור, ולכן זה לא ברצון חכמים, דיינו לא ברצון של רבי אליעזר. עומד כבר רבה שיאמר, אפילו תימה שלא ברצון חכמים, ורבי נתני, באמת אפשר להעמיד גם כן את המשנה שלנו שלא ברצון חכמים, דיינו שלא ברצון רבנן, שנחלקו על רבי אליעזר, היי, אמרו שזה רק איסור דה רבנן ואין שבות במקדש, הם יזירו כרבי נתן, נתניה. טוב, הברייתא, רבי נתן אומר, שבות צריכה התירו, שבות שאינה צריכה לא התירו. מה התירו במקדש? רק שבות שהיא נצרכת. שבות שלא נצרכת לא התירו כלל, ולכן, כל מה שרבנן נגידו לך שאין שבות במקדש והדבר מותר, לגבי דברים שנצרכים לצורכי המצוות, אבל כאן מדובר אחר הקרבת קורבן הפסח, אתם בסך הכל רוצים לנקות את המקדש, צריכים לעשות את זה בזמן אחר, ולכן שבות כזאת לא התירו במקדש. אז אפשר להעמיד את המשנה שלא ברצון חכמים, לא ברצון רבנן, גם רבנן שאנחנו נגידו רבי אליעזר, ושרבנן סוברים כשיטתו של רבי נתן. אומרת הגמרא, רבי יהודה אומר, כוס היה ממלא, כך למדנו בדברי המשנה, דהיינו שאומרים לכהן, אחר שמקריבים את כל הפסחים, שעדיין ישנו הרבה דם בעזרה, כוס היה ממלא שם מהדמים, וזורקים אל המזבח, למה? מחמת שייתכן והיו שם דמים של פסחים שנתערבו שם. זאת אומרת, של פסחים שנשפחו, ולכן רצינו להוציא את כולם מדי חובה. ולגמרא, תניא, ברייתא מביאה את הדו-שיח בין רבי יהודה לרבנן. רבי יהודה אומר, כוס היה ממלא מדם התערובות, למה? שאם ישפך דמו של אחד מהן, נמצא זה מכשירו לזכות את עם ישראל. הרי יכול להיות שמישהו הקריב את קורבן הפסח, שחטו אותו את קורבן הפסח, ולקחו את הדם במזרק, ולאחר מכן נשפח אדם על הרצפה. אחרי שנשפח אדם על הרצפה, אז למעשה עכשיו עדיין לא התרצה הזבח, והוא ילך ויוכל זבח שלו כדין. לכן לוקחים את הדמים מהרצפה, ומעורב שם מן הסתם גם כן דמים כאלו, וזורקים למזבח, וכך יוצאים ידי חובה. אמרו לו לרבי יהודה, והלא, לא נתקבל בכלי.
הלא מדובר בדם שלא נתקבל בכלי, אם לא נתקבל בכלי, דהיינו, שמיד אחר השחיטה הרי של הבהמה, צריך להניח שם את המזרק, זאת אומרת שהכהן מחזיק את המזרק, ומיד הדם מקלח אל תוכו. הדם שנמצא על הרצפה של העזרה, זה דם שיצא מצוואר הבהמה ישירות לשם, מי אמר לך שהוא הגיע מהכלי? אם הוא לא הגיע מהכלי, אז אם אלא לא התקדש, לא התקדש, לא זורקים אותו על המזבח. שואלת גם מעיני עדה, מאיפה הם יודעים שמדובר בדם דווקא שלא הגיע מהכלי? אולי באמת קיבלו אותם בכלי שרת. אלא אומרת, מה אחי כאמרי לי? שמה לא נתקבל בכלי. דהיינו אומרים לו, שמה, אולי באמת מדובר בדם שלא נתקבל בכלי, אז אם כן, אין לך לזרוק אותו אל המזבח. אז למעשה, שואלים כאן, עד התוספות כבר, פירש בקונטרס ולא תועיל זריקה, משום שנשפך מצוואר הבהמה. דהיינו שאליבא דרשי יוצא שלא תועיל הזריקה. זאת אומרת, אם יש כאן ייתכן דם מעורב, שהוא לא יתקבל, שהוא לא יתקבל בכלי שרת, זאת אומרת, נשפך מהצוואר הבהמה לתוך הכלי, ומהכלי הוא נשפך על הרצפה, אלא נשפך ישירות מצוואר הבהמה, אז לא תועיל זריקה לכל אדם מעורב. תאימה לריקה של הריד, מכל מקום יזרוק, זה תועיל זריקה, אותו שנשפך אחר שנתקבל, מה הבעיה? אבל בסופו של דבר, יש כאן דם אחר שהוא עצמו כן ראוי לזריקה, לכל הפחות נציל את הדם הזה, למה יש כאן איסור? ונראה לריד, דהכי פירושו אומר תוספות, שמא לא נתקבל בכלי, ואסור להעלות דם פסול על גבי המזבח, כדי ברוך בכמה דוכתא, דווקא אם עלו בדיעבד, לא ירדו. וכאמר, אף אני לא אמרתי, אלא בנתקבל, לסמכי על נזריזות כהנים, כדי מסיק. זאת אומרת, מדובר כאן באמת בדם פסול, זה היחס שלנו. דם פסול שאסור לו, שאסור להקריב אותו על גבי המזבח. זה לא סתם הרי שלא תועיל, אם לא תועיל, מה אכפת לך? לא תועיל, תזרוק. אומר, יש כאן דם פסול, יש כאן יותר איסור לזרוק את הדם הזה. ולכן זה מה שטענו לו חכמים. אז רבי יהודה אומר, אבל אני לא אמרתי למי להתקבל, לסמכי הנזריזות כהנים, מיד אנחנו נראה כדי מסיק. ודווקא מדם הראוי להתקבל. פריך, אבל דם התמצית, כמיים בעל מחשיב, כמה אינו ראוי לכיסוי, אינו עושר, פה הוא מסביר למעשה את ההמשך, דברי הגמרא, מיד נסביר את זה. בכל אופן, אמרו לרבי יהודה, ולא, לא נקבל בכלי, שאלנו מן הידל, אחי כאמרי לשם לא נקבל בכלי. אמר להן, אף אני לא אמרתי, אלא בנתקבל בכלי, כך עולה לרבי יהודה. אני אומר, שאני מדבר רק לגבי דם שנתקבל בכלי, הדם הזה שיזרקו למזבח. שאלת גמרא, מן הידה, מאיפה הוא יודע שבאמת מדובר באותו אדם? אלו שוב, ליבה לתוספות, השאלה חזקה יותר, אבל מדובר כאן לדם פסול, איך לזרוק אותו לגבי המזבח? עונה הגמרא, כהנים זריזינן. מדובר כהנים שהם זריזין, וממילא יש כאן שני פירושים ברשי למעשה. פירוש ראשון, והוא העיקר ברשי, כהנים זריזינן, שהם מקבלים את הדם אחר השחיטה מיד בכלי שרת, הם לא מניחים לו שישפך אל הרצפה. אז לכן אני יודע שהדם שנמצא על הרצפה זה דם שנשפך מכלי שרת, אין כאן דם פסול. פירוש שני ברשי, והוא לא העיקר כפי שאמרנו, זה שהם זריזים יודעים איפה נשפך דם מצוואר הבהמה, הם זהירים והם יודעים להפריד, ואיפה נשפך דם שהוא מכלי השרת, אז הם יודעים ללקט דווקא במקום שנשפך הוא מכלי השרת, בכל אופן כפי שאמרנו פירוש ראשון עיקר, אז כהנים זריזינן. אומרת, מה היא זריזינה? מה היא משתפיך? אם הם זריזים וזהירים בעבודה, איך נשפך להם מהיד? אגב, זריזות היו די עבדי משתפיך. מחמת שהם עושים את העבודה בזריזות, והם כל כך אחראים, אז הם מנסים לעבור מקורבן לקורבן, יש להם הרבה קורבנות, אז לכן יוצא שנשפך להם קצת דם מידי מהמזרק של הכתר. אבל בכל אופן, לקבל את הדם מיד אחרי השחיטה, זה ודאי שהם מקבלים את הדם. אחר מכן, קורה מקרה שנשפך הדם. שואלת הגמרא, והלא דם התמצית מעורב בו, הלא עדיין, בדם שנמצא על רצפת העזרה, מעורב הן דם הנפש, שזה הדם המקלח מיד מצוואר הבהמה אחר השחיטה, והן דם התמצית, הדם הממוצא מן האיברים לאחר מכן, מה שנשפך ומקלח מנה לאחר מכן. הלא, רק הדם שמקלח מלכתחילה בשעת השחיטה, שהוא דם הנפש, הוא זה שראוי לזריקה. דם התמצית שממוצא לאחר מכן, הוא לא ראוי לזריקה. וכפי שהבטחנו, אנחנו נקרא עכשיו את התוספות, וזה מה שתוספות אומר, וכאמר אף אני לא אמרתי להם להתקבל, לסמכי על נזריזות כהנים כדי מסיק, ודווקא מדם הראוי להתקבל פריך. זה מה שהקשנו לפני כן לגבי דם הראוי להתקבל בכלי שרת, עליו שאלנו, הרי יש דם שלא התקבל ודם שהתקבל, זה מה שאלנו לפני כן, ועל זה רבי יהודה תירץ מה שתירץ שכהנים זריזים הם. אבל אומרת הזאת, דם התמצית כמים בעל מחשיב, כמד אינו ראוי לכיסוי, אינו עושר, אומר התוספות, כעת, הם מקשים מדם התמצית, מה שאנחנו מקשים זה לא מה שהקשו רבנן מדם הרגיל. מדם הרגיל מה שהם הקשו שראוי להתקבל לכלי שרת, הם הקשו דווקא לגבי דם שהוא דם הנפש. על כך יש לך דם שלא יתקבל לכלי שרת ודם שיתקבל לכלי שרת, ולכן היה רבי יהודה צריך לומר שבוודאי שכן יתקבל לכלי שרת. מדם התמצית לא היה להם לקשור, למה? כי דם התמצית הוא לא נחשב כדם, הוא נחשב כמים באלמה. עד כמה שהוא נחשב כמים באלמה, אז בוודאי שאין פה בעיה של פסול, אז שיזרוק על גבי המזבח, גם כשמעורב בו דם התמצית, מה הבעיה? אבל הבעיה שלנו, שרבה דם התמצית,
על דם הנפש יש צריך לזרוק אותו אל המזבח, זו הבעיה שלנו. עד כמה שהוא רבה עליו, זה ממילא בטל הדם, דם הנפש, בטל ברוב. עד כמה שהוא בטל ברוב, אז שוב פעם, מה הועלת שתיקח את הדם מהרצפה של העזרה ולזרוק אל המזבח? לא זרקת כאן כלום, זרקת כאן דם תמצית, שאין מה לזרוק אותו אל המזבח. עונה גם רבי יהודה אל תעמד, אמר דם התמצית דם מעל יאו. רבי יהודה סובר שדם התמצית גם הוא דם מצוים, נחשב כדם ולא נחשב כמים, וזה נחשב כדם שאפשר לזורקו אל המזבח ולחפר. כך אפשר מעיקר הדין. נכון שמלכתחילה מה שאנחנו לוקחים זה דם הנפש, דהיינו דם שהנפש יוצא בו, אבל בסופו של דבר בתוך הבהמה מלכתחילה כל הדמים היו מעורבים ביחד. שלאחר מכן, מה שיצא ראשון זה אדם הנפש, ולאחר מכן זה נקרא אדם התמצית, אבל עדיין יש בו את האפשרות כן לחפר. דתן כתוב הברייתא, דם התמצית בהזהרה, זוהי שיטת רבנן, שדם התמצית, אדם שאוכל דם, הוא מתחייב רק בהזהרה, דהיינו לאו מהתורה, אבל לא מתחייב קראת. דם של התמצית. רבי יהודה אומר, בהיקראת. אז למעשה התורה כבר נתנה את הסיבה, אדם הוא בנפש יחפר, זאת אומרת שדם הנפש, זהו אדם שנאסר מלכתחילה ויש עליו חיוב קראת. ולכן דם שהוא לא דם הנפש, הוא בעזרה על יבד הרבנן. אבל רבי יהודה אומר, בעיקרת יש עליו חיוב קראת, זאת אומרת שדם התמצית הוא כן דם הנפש ממש. אם כן, אם הוא כן דם הנפש, אז גם כן הוא מרצה כשזורקים אותו, אז אין שום בעיה על יבד הרבי יהודה. ואולי לגמרי ואמר רבי אלעזר, מודה רבי יהודה לעניין כפרה שאינו מחפר. בסופו של דבר רבי יהודה כן מודה שאם תיקח דם התמצית הוא לא יחפר. מה כן יחפר? רק דם הנפש, דם שהנפש יוצא בו. שנאמר כי הדם הוא בנפש יחפר. דם שהנפש יוצא בו מחפר, דם שאין הנפש יוצא בו אינו מחפר. אז אם אלא רבי יהודה הרי מודה בעניין הזה שהדם הזה לא מחפר. אם הוא לא מחפר אז שוב פעם תשאל הרי זה מעורב בזה, ועד כמה שזה מעורב בזה ויש כאן הרוב דם התמצית יותר מאשר דם הנפש, בוודאי שהתבטל דם הנפש ודם התמצית, אז שוב פעם אתה לא יכול לזרוק את אותו אדם. עונה גמרא לרבי יהודה לתעמד, אמר אין דם מבטל דם. רבי יהודה סובר שדם לא יכול לבטל דם. אנחנו למדנו את זה בסבכים, למעשה יש מחלוקת לרבי יהודה לרבנן. האם דם, קודשים שתערב בדם חולין, הוא יכול בכלל להתבטל או שלא? לפי רבנן, באופן כזה אם אנחנו נחשיב, כן, שהדם החולין שהוא הרוב כאן, הוא היה מים, ונכנס בו דם הקודשים, והתערב בו, אם הוא היה מים ולא היה ניכר רישומו של דם הקודשים, אז היה דם הקודשים בטל. אבל הוא אומר, אין כזה דבר, אין דם מבטל דם, תמיד אני רואה כאן דם הקודשים, גם כשיש כאן מיעוט מאוד קטן. אז ממילא, כך גם כאן, יש כאן דם הנפש ודם התמצית, אני רואה דם התמצית, דם התמצית שהוא לא מבטל דם הנפש, זאת אומרת שדם הנפש קיים כאן, מלאן שום בעיה לזרוק. אומר נגמרא תניא ברייתא, אמר להם רבי יהודה לחכמים לדבריכם, למה פוקקין את העזרה? אתם אומרים שבאמת אין צורך לזרוק מאותו אדם, זה היה באמת הוא הדין שצריכים הכהנים לפקוק את העזרה בזמן ששוחטים את קורבנות הפסח. אמרו לו, שבחו לבני אהרון שילכו עד הרכובותיהם בדם. יש כאן שבח מסוים שבני אהרון, הכהנים, מתעסקים כל כך הרבה בהקרבת קורבן הפסח, שיש שם לחץ אדיר של כל עם ישראל שמביאים את קורבנות פסחיהם, והם מקריבים ושוחטים ושוחטים, אז יש כאן שבח גדול שיראו את כל העזרה מלאה בדם, עד שהרכובותיהם, דהיינו ברכיהם, הם בתוך הדם, וכך הם מהלכים שם בזמן שחיטת קורבן הפסח וכל שאר העבודה, זה שבח לבני אהרון שהם עושים את עבודתם נאמנה, משום חיבת הקודש. אומרת הגמרא, והכה חיץ, הרי בסופו של דבר יש כאן חציצה, והרי כתוב לעמוד לשרת, למדנו כבר את זה, מסכת צבחים, שכהן שעומד על גבי חברו, עומד על גבי כלים, עבודתו פסולה. אז ככה גם כאן, הוא עומד על גבי דם ומשרת, ועושה כאן עבודות, והשאלה היא רק אליבא דרבנן, לפי רבי יהודה, הוא לא אמר שפוקקין את העזרה בזמן העבודה, בשביל שיש שבח לכהנים בזמן העבודה, לא, לפי רבי יהודה אפשר לומר שמדובר אחר העבודה, אבל לפי רבנן שאמרו שיש כאן שבח, שבעצם בזמן שהם עובדים, צריך שיהיה שם אדם עד הרכובותיהם, הרי זה חוצץ, הרי הם עומדים כאן על דם, לא עומדים כאן על רצפת העזרה, זה חוצץ ולכן עבודתם פסולה, איך ייתכן שהם עובדים כך? עונה הגמרא לך הוא ואינו חוצץ, דם, חמת שהוא לך הוא לא חוצץ, כי לטען שלנו ברייתא לעניין טבילה במקווה, שם אנחנו רואים שדברים שהם לכים הם לא חוצצים, כתוב שם כך, הדם והדיו והחלב והדבש יבשים חוצצין, לכין אין חוצצין. למעשה, אם הם יבשים, התייבשו, נקרשו, אז הם חוצצים. אבל אם הם לחים, אין פה שום חציצה. אז אם כלפי המקווה אין שום חציצה בהם, כך גם כלפי הכהנים, אותו דבר, אין חציצה, אז אין שום בעיה. שואלת גמרא, אבל עדיין, והכה מתבשה מנהיו. עדיין, הרי בסופו של דבר מתלכלכים להם הבגדים. ושמתלכלכים הבגדים, אי אפשר לעבוד כך, עבודת הקודש.
אומרת הגמרא ותניא, יש לנו ברייתא שאומרת, היו בגדיו מטושטשים, דהיינו מלוכלכים של הכהן, ועבד עבודתו פסולה. אז איך ייתכן שהם יכולים לעבוד כך שמתלכלכים להם הבגדים בדם? וכי תניא, מה תרצה לומר? דמדלו לו למניו, שמרימים את הכותנות שלהם למעלה, וככה הם לא מתלכלכים בדם, וככה הם ממשיכים לעבוד. והתניא כתוב הברייתא, מידו בד כתוב בפסוק. מה עכשיו מידו בד? דהיינו, מידו כמידתו, שלא יחסר ולא יותיר. דהיינו, שלא יהיה הבגד מעל סוף רגלה ולא מתחת, שלא יגרר על הרצפה, שיהיה בדיוק מידו בד לפי קומתם. אז איך ייתכן שהם עובדים כך שמרימים את, את בגדיהם מעל ארכובותיהם ועושים את עבודתם? לא שייך, חייב שהם כך יעבדו, מידו בד. עונה הגמרא, בהולכת איברים לכבש דלה עבודה. אם מדובר שהם מוליכים את האיברים, וכשאומרים כאן איברים, הפשט הוא האימורי, כי אנחנו מדברים לגבי קורבן הפסח, לא מקריבים את האיברים, האיברים נאכלים. אלא בהולכת האימורים לכבש, בזמן שמוליכים אותו לכבש, מהכבש לגג המזבח, עכשיו מקטירים את זה, אז זה, ההולכה הזאת היא לא נקראת כעבודה. לא נקראת כעבודה, אלא זה לא ייפסל בזמן שמקביעים את הבגדים. שואלת כמה, ולא, זה לא נקרא עבודה. ועמידה באה כהונה, עבודה היא. הרי בחלט שצריך שדווקא כהן יעשה זאת, בוודאי שזה עבודה, איפה אנחנו רואים שכהן צריך לעשות? דתן גדול הברייתא, והקריב הכהן את הכל המזבחה. מה פשוט הקריב הכהן את הכל המזבחה? זו הולכת איברים לכבש. ממילא, עניין ההקרבה למזבח, עניין ההולכה של האיברים לכבש, זה גם כן עבודה. למה? כי אנחנו רואים שמצריכים דווקא כהן. למה צריך כהן? בחבל שיש כאן עבודה שהיא נזקקת דווקא לכהן. אם כן, אז ודאי שלא שייך שהם ירימו את בגדיהם בהולכת האיברים לכבש. אלא עומד הגמרא במה מדובר בהולכת עצים למערכה. עצים בסך הכל להוסיף שם לגג המזבח בכדי שתבער המערכה עוד. זה לא נקרא עבודה, דלה עבודה היא. שואלת לגמרא, אבל בהולכת איברים לכבש ובהולכת דם, מי האיך יעזלי? בסופו של דבר הם עדיין צריכים לעשות את עבודתם. מדובר שהם נמצאים באמצע עבודה, והם הרי מוליכים איברים לכבש, מוליכים דם בכדי לזרוק על המזבח. אלו הם עבודות. איך ייתכן שהם הולכים כך בעזרה עם הבגדים למעלה? אלא אומרת לגמרא, דמזגא אצטבא, אתה צודק. יש שם אצטבאות מאבן, כמובן מאבן ולא מעץ, לא בונים מעץ במקדש, אלא מאבן. אצטבאות כאלה, מעין הגבהות מאבן שהיו הולכים עליהם ועושים את העבודה. אבל באמת הם נמצאים מעל גובה רצפת העזרה. וממילא אין שם, אין להם מגע, דהיינו, בבגדים, הבגדים לא מתלכלכים בדם. אומרת הגמרא, כיצד תולין ומפשיטין? אמרנו שאחד, או שמתעסקים עם, נמצאים אותם על אונקליות, או שאם אין מקום האונקליות בבית המטבחיים שם, אז לוקחים את המקלות, הכלופים, אם לא, אז אחד שם את ידו על כתף חברו וכן הלאה. קראו והוציאו את אמורם, נתנם במגס להקטירם. כך כתוב במשנה. למעשה כתוב והקטירם. שואלת לגמרא, אתו הוא גופה, הווה מקטר להו? איך ייתכן שהוא עצמו מקטיר? הרי מי הם אלו שמפשיטים את הבהמות? לא הכהנים. ההפשטה היא יכולה להיות גם כן בזר. גם עניין קורבן עולה שעולה כליל ויש צורך להפשיטם, ויש מצווה להפשיטם, בכל אופן העבודה הזאת יכולה לעשות בזר. ואם כן, אז כמובן ששם מה שאנחנו אמרנו, ידו על כתף חברו, אנחנו מדברים לגבי בעל הזבח, אחד מהנציגים של בני החבורה, הנמנים. בכל אופן, מי שעושה את זה, זה זר, אדם שהוא לא כהן. אדם שהוא לא כהן, איך הוא יכול להקטיר לאחר מכן? לכאורה מה שאנחנו אומרים, והקטירם, הפשט הוא שהוא עצמו הוא זה שמקטיר. על כך עונה הגמרא, אימא להקטירן על גבי המזבח. לא כתוב שהוא נותן את האמורים במגס והוא עצמו מקטירם, אלא שהוא נותן אותם שם, מכין אותם, בכדי שהכהן יבוא ויקטיר אותם, כי זה באמת עבודה שהכהן צריך לעשותה. למדנו בדברי המשנה את עניינם של הקת הראשונה, קת שנייה, קת שלישית, יצאה הקת הראשונה, בשבת ישבו הם בהר הבית, קת השנייה בחיל, הקת השלישית נשארים עומדים שם עד שיחשיך, ולאחר מכן לוקחים וצולים את פסחיהם. עומד לגמרי תן הברייתא, כל אחד ואחד נותן פסחו באורו ומפשיל לאחוריו. אמר רב איליש, תייעות. דהיינו, מה הם עושים? בכדי לשמר את הזה, ואחרי יש עניין לשמור אותו, הרי מה שהם עושים, מפשילים אותו לאחוריהם, וצריך לשמר אותו מטומאה, דבר כאן בזבח צריך לאכול אותו בטהרה, לכן יש צורך לעטוף אותו, אז מה שהם עושים? לוקחים את האור שלו, שהם הפשיטו מבעוד מועד, והם עוטפים אותו באור, וכך הם שמים אותם לאחוריהם, כמו שהישמעאלים היו מתעטפים, לוקחים את האורות וכך מפשילים לאחוריהם, ולוקחים את הפסחים אל בתיהם, לצלותם ולאוכלם בליל חג הפסח. הדרן הלך תמיד נשחט, בסייעת נשמע בשעה טובה ומוצלחת. סיימנו פרק חמישי, פרק תמיד נשחט, ומיד בשעה טובה ומוצלחת אנו נתחיל פרק שישי, פרק אלו דברים. אומרת המשנה, אלו דברים בפסח דוחין את השבת.
כבר הבנו ששחיטת קורבן הפסח דוחה את השבת. איזה דברים בכלל העבודות של הקרבת קורבן הפסח וכל המצטבר מסביב הם דוחים את השבת? אומרת המשנה, שחיטתו וזריקת דמו ומיחוי קרביו, אנחנו לא נדבר רק מה איך עושים את זה, מיחוי קרביו למעשה שטיפת המעיים, כי המעיים גם כן נאכלים, צריך לשטוף אותם מהרי שלהם שלא יסריחו, והקטרת חלביו, אבל צלייתו והדחת קרביו אינן דוחים את השבת. לצלות את הפסח, זה לא דוחה את השבת, זה צורך האידיוט כבר, הוא עושה את זה לאחר מכן, לאחר שתחשך כפי שאמרנו. וכמו כן, הדחת קרביו, להדיח את הקרביו, את המעיים, אחר שהוא הוציא מהם את הפרש, כבר אין צורך עכשיו לעשות את זה, הוא יכול לעשות את זה לאחר מכן, זה רק הכשרה לאכילה סופית. מה שהוא עשה זה רק למנוע את השרחה שלהם, וזהו היה צריך מלכתחילה להסיר את כל הפרש, שלא יהיה כאן ביזוי של הקודשין. אבל עכשיו להדיח אותם, אין צורך לעשות זאת, וזה לא דוחה את השבת. הלאה, הרכבתו והבאתו מחוץ לתחום, אנחנו מדברים לגבי הבאת הכבש או העז, להביא אותו מחוץ לתחום, ולמעשה יש לנו כאן קודם כל הרכבה, הרכבה דיינו להלך איתו ברשות הרבים על כתפיו, ודבר שני גם כן להוליכו מחוץ לתחום. דהיינו להבאתו חוץ לתחום העיר שלו, לדוגמה אם אותו אדם היה שבת את שבתו מחוץ לירושלים, במרחק של יותר מ-2,000 אמה, או שהוא שבת בעיר אחרת וכדומה, מרחק של יותר מתחום השבת. וחתיכת יבלתו, כמו כן בהמה שיש בה יבלת, אפשר להקריבה כקורבן. אז צריך לחתוך את היבלת, או בשיניים, עכשיו אנחנו נראים לגבי חתיכה בשיניו של האדם, או באופן כזה שבציפורניו, דהיינו בשינוי, אנחנו מדברים כאן על שבות, כפי שאנחנו מיד נראה שכל המחלוקת פה רבי אליעזר רבנן, לעניין שבות, לעניין דה רבנן. אז במילה גם הרכבתו, מה שאנחנו אומרים כאן, זה רק הולך עליבא לשיטתו של רבי נתן. במסכת שבת למדנו שיש הבדל בין אם האדם לוקח, עליבא דה רבנן, בין אם האדם מרכיב על עצמו בעלי חיים, לבין אם אדם מרכיב על עצמו בן אדם. בן אדם, החיים נושא את עצמו. בעלי חיים, לא אומרים החיים נושא את עצמו, הם מכבידים את עצמם. זה היה לי בדרבנן. ורבי נתן אומר, שלא, לא מכבידים את עצמם, אלא באמת בעלי חיים גם, בהם אומרים החיים נושא את עצמו. אז פה אנחנו בהכרח הולכים לאליבא דרבי נתן, שהחיים נושא את עצמו, כי אם לא, אז יש לנו כאן טלטול מדאורייתא. בוודאי לגבי זה שהחיים נושא את עצמו, וכל האיסור רק מדרבנן. אז ככה אמרנו בעניין זה, הבאתו מחוץ לתחום, כמובן לא כרבי עקיבא מסכת סוטה, שהוא סובר שהעניין של תחומין הוא מדאורייתא, אלא עליבא לשאר רבנן, שהם סוברים שזה מדרבנן, והקרא, מה שכתוב בפסוקים, זה אסמכתא בעלמא. אז כל אלו אין דוחין את השבת. כך עליבא דרבנן, לא דוחין את השבת. למה? זה דברים שאתה יכול לעשות אותם אתמול, למה אתה עושה אותם היום? רבי אליעזר אומר דוחין, אין שום בעיה, אפשר, גם כן דוחין זה לצורך הזבח, והזבח כתוב במועדו, אפשר לדחות את השבת. אמר רבי אליעזר, ועל עוד דינו, לכאורה שלי קל וחומר. מה עם שחיטה שהיא משום מלאכה דוחה את השבת? הרי שחיטה זה דבר שהוא אסור מדאורייתא בשבת, זה מלאכה. ובכל אופן, היא דוחה את השבת. אלו שהן משום שבות, זה רק בסך הכל מדרבנן, לא ידחו את השבת, הם קלים יותר, מה הסיבה שלא ידחו את השבת? אמר לרבי יהושע, יום טוב יוכיח. שתירו בו משום מלאכה, ואסור בו משום שבות. אומר לו, הנה, אני אביא לך הוכחה. יום טוב, אבל לא. אסור לבשל שלא לצורכי יום טוב. אתה יכול לבשל, לעשות מלאכה כזאת לצורכי אוכל נפש. אז יום טוב יוכיח שמלאכות דאורייתא מותרים, אך אשר יאכל לכל נפש, הוא לבדו יעשה לכם. דהיינו, מלאכות דאורייתא של הבישול, עברת העצים וכן הלאה, כל מקום זה מיועד לצורכי אוכל נפש, מותר, ומאידך גיסא אסור משום שבות. דהיינו, להביא מחוץ לתחום את המזון, אסור לאדם, למרות שעניין של תחומים זה מדרבנן. אז הנה לי ראיה שישנם דברים שהם מותרים, ישנם דברים שהם אסורים, למרות שישנם דברים שאלו שהתרת אותם הם חמורים יותר, הם עניינים דאורייתא, אני אתיר אותם למה? כי הם צורכי יום טוב ממש, לא יכולת לעשות אותם מאתמול, אבל מה שאין כן, עניין של הבאה מחוץ לתחום, מה שיכולת לעשות מאתמול, גם אם שזה לרבנן, אני אומר שאסור לך לעשות את זאת. אז אם אלא, כך גם יש לי לומר פה, כך עונה לרבי יהושע. הוא אמר לרבי אליעזר, מה זה יהושע? מה ראיה רשות למצווה? מה אתה מביא לי ראייה משם, מענייני יום טוב? יום טוב, כל עניין האכילה זה רשות. אז מענייני רשות, לא יתירו לך רבנן לעבור על השבות, על האיסור מדבריהם, להביא מחוץ לתחום. למה יחד לעשות את זה מאתמול? זה אני מבין. אבל אתה מביא ראייה לקורבן פסח, קורבן פסח זה מצווה, להקריבו בזמנו, במועדו, ביום י' בניסן, שחל להיות בשבת במקרה דילן, אז עם אלה בוודאי שגם כן יתירו לך להביא מחוץ לתחום. על זה אני מדבר. השיב רבי עקיבא ואמר, הזאת תוכיח. אנחנו פה מדברים לגבי הזאת אפר פרה אדומה, מערבים אותם מים חיים, שמערבים אותם אל כלי, מערבים אותם שם את האפר פרה אדומה, ומזים אותו על תמי מת, בימים שלישי ושביעי, לסדר תארתו, וכך מתארים אותו מתומת המת. אז פה אנחנו מדברים לגבי הזאת, ביום השביעי שאותו התמי מת, שעכשיו צריך לעזות עליו את האפר פרה אדומה,
ויש לנו כאן הכרח לעשות זאת לכאורה, משום שאותו אדם רוצה להקריב קורבן פסח, וכעת הוא תמה. אם עכשיו נתאר אותו עם האפר פרה אדומה, אנחנו נתקן אותו, ואפשר לתאר אותו. אבל מדובר ביום השבת. ואז על אפר פרה אדומה לתאר את בני האדם אסור, למה? אחת שיש כאן מחזקה מתקן, הוא מתקן פה את האדם, הוא מוציא אותו מידי תומה לידי טהרה, הוא אומר, אז התוכיח, אומר רבי עקיבא, שאם משום מצווה, ואם משום שבות, הרי לצורך מצווה, אתה רוצה שהוא יקריב את קורבן פסח, ובכל אופן זה אסור מדי רבנן, ואינה דוחה את השבת. לא עושים דבר כזה, אפילו שזה לצורך הקרבת קורבן הפסח. אף אתה אל תטמע על אלו שאף על פי שהם משום מצווה, אפילו שהם לצורך מצווה, דהיינו כל טעם השלושה דברים שאמרת, לטלטל ברשות הרבים, להביא מחוץ לתחום ולחתוך את היבלת, כל אלו הם אומנם לצורך המצווה, אבל מחד שאחד לעשות אותם אתמול, ויש בהם איסור דרבנן, הם לא דוחים את השבת, לא ידחו את השבת. אמר לו רבי אליעזר, ועליה אני דן, ומה עם שחוטה, שחיטה שהיא משום מלאכה דוחה את השבת, הזעה שהיא משום שבות, אני לא יודעת שדוחה את השבת, אומר רבי אליעזר, על זה גוף אני דן, על הזעה גם כן אני חולק עליך. אתה בא, יוצא מנקודת הנחה שהזעה היא אסורה. לא, אני אומר לך שהזעה היא גם מותרת. אם שחיטה שהיא מלאכה דאורייתא היא מותרת, ובוודאי שהזעה שהיא עניין של דרבנן, ובוודאי שהיא תהיה מותרת, בכדי להכשיר אותו, להקריב את קורבן הפסח. וכך גם יש לי לומר, לגבי שלושת הדברים הללו, שמשום שבות. אמר לו רבי עקיבא, או חילוף. לכאורה יש לך להחליף, מה אתה לומד כך משחיטה? תלמד הפוך. מה עם הזעה? כי רבי עקיבא קיבל מרבותיו שהזעה היא אסורה. אז מה עם הזעה שהיא משום שבות, שהיא מדרבנן, אינה דוחה את השבת? שחיטה שהיא משום מלאכה, שזה יש כאן עניין דאורייתא, אינה יודעת שלא תדחה את השבת, לכאורה על פניו ככה היינו צריכים ללמוד. אז נכון, רבי עקיבא ודאי שהוא ידע שיש פה פסוק. אז אומר רבי עקיבא, אני מבין שיש פה מועדו, יש פה עניין של פסוק שצריך להקריב, וגם אם זה קורה בשבת, שוחטים בשבת, זה דוחה את השבת. אבל עד שאתה כבר לומד קל וחומר להכשיר את מי לדי רבנן, תלמד קל וחומר הפוך, שיש כאן צד יותר לאסור, ולולא הפסוק הייתי אוסר גם כן את השחיטה, אז איך אתה בא להתיר את השבות ושלושת אותם הדברים? אמר לו רבי אליעזר, עקיבא, הכרת מה שכתוב בתורה? במועדו כתוב בתורה, לעניין קורבן הפסח, בין בחול, בין בשבת. אמר לו רבי, הווה לי מועד לאלו כמועד לשחיטה. אתה, הכל טוב ויפה, אתה למד לעניין השחיטה. כתוב במועדו, אתה צודק, שדברים אני צריכים להקרבת קורבן הפסח, צריך לעשות אותם במועדו ואפילו בשבת. אבל תביא לי מועד לאלו, אותם שלושת הדברים שנקטנו לאל. כנ"ל גם כן בהזעה. תביא לי מועד שהם צריכים דווקא לעשות באותו היום, ולולי זה הם לא יכולים לעשות בימים אחרים, שאז אתה תצטרך לעשות אותם בשבת. אתה לא צריך לעשות אותם בשבת. אמנם, נכון, שלושת הדברים שאמרנו, היציאה החוץ לתחום, ההולכה ברשות הרבים, וכמו כן, כסיסת היבלת, זה יכל לעשות מאתמול. אבל מה תגיד לגבי הזעה? זה רשי שואל. הרי הזעה לא יכלת לעשות אותה מאתמול. זה היום השביעי שלו, זה היום. אלא שהם מתרצים שלמעשה העיקר של ההזעה, הוא לא נועד להיות, אין לו מועד מסוים, להיות דווקא ביום מסוים, שזה ממילא היום הוא נופל ביום השבת. עיקרה הוא לא כך, שאר הענייני העזה, זה לא ליפול באותה יום, לכן אין לי להתיר את זה כמו את השחיטה של קורבן הפסח. כך טען לו רבי עקיבא. כלל אמר רבי עקיבא, כל מלאכה שאפשר לעשותה מערב שבת, אינה דוחה את השבת. שחיטה שאי אפשר לעשותה מערב שבת, דוחה את השבת, זוהי הסיבה הפשוטה. ולכן אין לך להביא ראיה, אומר רבי עקיבא, לעניין קציצת היבלת, הולכה והוצאה מחוץ לתחום, כמו גם לא לעניין הזעה, כפי שביארנו בירושלמי, מבואר יותר הדו-שיח בין רבי אליעזר לרבי עקיבא בעניין הזה. עד כאן מסכת פסחים דף סמך ה'.